המזללה קמה אחרי הרבה מאוד שנים של קטית, המסעדה הראשונה שלי. האחות הצעירה, אנחנו קוראים לה משתוללת, הבועטת. אפס גינונים, אפס נימוסים. אוכל של בית, אוכל יצרי, אוכל של שוק, של צבעים. מלא חריף, כוסברה, לימונים כבושים, יוגורט, זאטר. אוכל שמח, אוכל של עושר. בחלל המדהים הזה של באו-האוס, שהוא משדר הכי תל אביב, שהוא הכי פתוח. מבחינתי, ברסרי ישראלי מודרני. שף המזללה הוא שף יקר לליבי, אסף שטרן. אסף שטרן התחיל את דרכו אצלי כסושף בקטית. הוא מתקשר, הוא אומר לי, אסף, מה דעתך תהיה השף של המזללה? אז עניתי לו, טוב, נראה לי מאיר, התבלבלת וניתקתי. ברגע הראשון ישר הבנתי שזכיתי למצוא את האדם שכנראה הולך להיות מהדור שמנהיג ומציא את המסעדות שלי קדימה. אסף הוא הדמות שמובילה את המקום הזה, ואני מאושר שיש לי אותו. חלק מההתרגשות זה שאני הולך היום לבשל פעם ראשונה במזדלה עם סדרת הכלים ארקוס טילדוני. ניכנס למטבח, נתחיל לעבוד עם הכלים, ואני כולי התרגשות, פעם ראשונה במזדלה, ארקוס טילדוני, זה משהו שמרגש אותי. בשר של פילה עגל, קצוץ נע, מטובל עם בשר חציל, עם כמון, עם צנובר, עם פטרוזיליה, שמן זית, הכל שם מתערבב לאיזה משהו טעים ונכון. זה עוד שלוק קטן של לימון, יושב בצלחת ככה עם קרם חצילים שרופים. הייתי קולע ערימות של חצילים, וזורק את הקליפות לזבל. עכשיו, פחים מלאים של קליפות חציל, ואמרתי, לא יכול להיות שאין לזה שימוש. יום אחד לקחתי את הבלנדר, טחנתי את הקליפות, מיץ לימון, שום, שמן קמעין. אתה יודע, הגיע הקרם הזה לעולם, וראינו כי טוב, ומאז 12 שנה. עגבניות טריות מגורדות, עם ירוקים, זאטר, שמן זית, טחינה גולמית. הכי ים תיכוני, הכי אוכל ישראלי, הכי כל מה שאנחנו אוהבים בצלחת. טרטר סלש סביצ'ה של טונה, אפשר לעבוד עם זה גם עם דג אחר. במקרה הזה אינטיאס, בלשון הדייגים זה השולה. קצוץ, נע, מטובל עדין עם סויה ושמן סומסום, ואני ארוץ על הסלט מסביב. הסלט מסביב בנוי על הקינוע השחורה. יש משהו סקסי בעיניי בקטע שחור בצלחת. יש לנו פה מנגו שחתכנו אותו לקוביות, ממנו אני מרשה לעצמי ככה קצת להשתולל בכמות. ונגרט על בסיס של סויה, צ'ילי ושום מאוד אמוציונלי. המטבח במזללה הוא מטבח אקלקטי שמכניס טעמים מכל העולם. במקרה הזה הנגיעות שם הן נגיעות קצת אסיאתיות. קצת ג'ינג'ר וצ'ילי, חייב. מאוד צבעוני, מאוד חזק. מנה שמגיעה מהצד הקורדי שלי בבית, מנה של קובה סלק, אבל בדרך שאנחנו מאמינים ורואים. הגענו לסקסוגת שמשלבת סולת עם קמח מצות, שילוב של בין קובה עיראקי רגיל לבין הקני דלח המסורתי היהודי. קיבלנו איזו סקסוגת מאוד נעימה ונוחה לעבודה. במקרה הזה אנחנו מלאים אותה בבשר, שלקחנו וגם הוספנו לו פטרוזיליה, בצל, טיבול, וכל מה שנשאר לנו כרגע לעשות הוא להתחיל לגלגל. מרק, סלק כמעט מסורתי, ירקות שורש, סלרי, גזר, סלקים כמובן, רסק עגבניות, קינמון, חומץ, סוכר, יוצרים שם מרק שהוא חמצמץ, כיפי, עם טעים של כמון וקינמון. כמובן, אנחנו מגישים את זה כמו במקור, עם אורז לבן, הכי נקי, הכי פשוט, משהו שמתאים ככה למזג אוויר חורפי, ובכלל כאוכל מנחם. לקחנו לברק, אנחנו מטבלים מלח פלפל, והקיק המיוחד והשונה פה זה לימון פרסי שחור, טחון, שנותן לנו את החמצמצות האחרת, מחוות פסים, שמדמה הכי קרוב גריל, לא פחמים אמנם, אבל מצב של גריל. משולב עם חיטה מאושנת, קרם חצילים, ירוקים כאלה שמוקפצים, שמן זית ושום, עלים קרועים, חרדליים, עזביים, יוגורט, שמן זית, טיפה טחינה גולמית. נניח את הדג על המנה. אני רוצה סלט קטן של עלים שיסגור לנו פה את המנה, וזה הכל, שף. משהו קל, כיפי, נכון, לימונים כבושים של סבתא. כל הדברים שמחברים אותי לזהות שלי, למי שאני, למה שאני מרגיש באוכל. המרק האקזוטי זה מרק שהולך איתי שנים, עוד מימי כפרות. מרק מורכב ממיץ תפוזים, מיץ אשכוליות, חלב קוקוס, פסיפלורה,
סוכר, קומפלור, פלפל אנגלי, נותן פה מרירות, חמיצות, מתיקות, מביאים לרתיחה, מסמיכים הקומפלור, מסננים ומצננים, זה המרק נכון לכל עונות השנה, עם הפירות שנכונים לאותה עונה, משולב בדרך כלל עם סורבה בפנים. יש בי משהו לא מוסבר שאוהב מרירות באוכל, והמרק הזה נותן לי את האופציה לשלב את זה יחד עם מתיקות, חמיצות, משהו מאוד אקזוטי. את הטוויל עצמו, שאפשר לתת אותו בנקודה מסוימת ליד הסורבה, וזה הכל. הכי כיף בעולם מסיים ארוחה ככה. הפגשתי אותך עם הסט כלים החדש שלי. אתה יודע, לפעמים סט כלים נכון יכול לשדר לך את היכולת הבישול. באמת, זה היה מגניב, ובכלל היה חוויה. לחיים. חיים. תודה לבוקר נפלא במטבח. לא זוכר את הפעם האחרונה שישבנו לבד לאכול ככה, עוד אוכל שאנחנו מבשלים לעצמנו. זה המנה המנצחת שלנו. סדרת כלי המטבח והסכינים, ארקוס טילדוני, הבחירה שלי למטבח שלכם.